את בארץ ובעולם, בוקר טוב ושבת שלום. קיבוץ נגבה, מתנועת הקיבוץ הארצי, משתרע ליד קריית מלאכי, קריית גת ואשקלון. הוא הוקם כשבעה שבועות לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה, כאחרון יישובי חומה ומגדל, והיה בשעתו הנקודה היהודית הדרומית ביותר, למעט סדום של נובומייסקי הידוע. ב-15 במאי 1948 פלש הצבא המצרי לארץ ישראל ותקף בין היתר את נגבה שעמדה בדרכו בציר אשקלון תל אביב. הקיבוץ עמד בהתקפות מיום הפלישה המצרית ועד לקרבות עשרת הימים, חודשיים אחר כך, ולנסיגת הצבא המצרי. ביום חמישי השבוע, לפני 70 שנה, החל הקרב הגדול על נגבה. היא לא נכנעה, והייתה סמל לעקשנות ולגבורה של מגיני המקום ושל כל היישוב היהודי בארץ ישראל, שלא רבים נתנו לו סיכוי להתקיים. מחלקת התעודה של הרשת החליטה להקדיש משדר מיוחד לציון 70 שנה לקרב הגבורה ההוא. כותרתו, נגבה לא נפלה, ומביאים אותו לשידור יגאל בוטון וחדוה אלמוג. בהפקה הילד דודי, נתב השידור רומן סורקין, אני יצחק נוי. נצא לדרך. פרופסור אלון קדיש, שלום לך, שבת שלום. בוקר טוב. אני רוצה, בוא קודם נציג אותך למאזינים, מן החוג להיסטוריה באוניברסיטה העברית שבירושלים, עומד בראש המכון לארץ ישראל ויישובה ביד יצחק בן צבי, ומספריו הרלוונטיים לנושא, מלחמת העצמאות עיון מחודש. בוא נתחיל בשאלה הפשוטה ביותר, מה קרה בנגבה? ב-48. שאלה מאוד מרובדת. מה שקרה בנגבה זה שיישוב יהודי מתוקבר מאוד, זאת אומרת, אנשי היישוב עצמו בזמן הקרב היו מיעוט בתוך מגיני היישוב, שכלל סך הכל כ-140 איש. התגוננו בפני שתי התקפות, עמדו ועדפו שתי התקפות קרקעיות של הצבא המצרי, אחת בשני ביוני והשנייה ב-12 ביולי. מה היה גודלו של הצבא המצרי שתקף? סדר הגודל מן הסתם גדוד פלוס, גדוד עם סיוע, אבל צריך לקחת בחשבון, מעבר לנוסחה הכמותית הפשוטה של מעטים מול רבים, שיש הבדל בין חייל בהגנה לבין חייל בהתקפה, ויש הבדל בין רמת ההכשרה של הצבא המצרי לבין רמת הכשרה של מגיני נגבה, שחלקם היו, כללו פלוגה של גדוד 53 של גבעתי. אנחנו יודעים שאלה היו חיילים לא מיומנים. השאלה לא מיומנים במה. חיילי גבעתי כבר היו עם ניסיון קרבי מהקרבות הקודמים נגד אהובי ארץ ישראל והתגבור שקיבלו. אבל כאן היה סוג אחר לגמרי של קרב. יפה. עכשיו, דרגת הכשירות הנדרשת מחייל בהגנה נמוכה מהכשירות הנדרשת מחייל בהתקפה. ולכן אפשר להביא בקלות יחסית כוח בגן לדרגת מיומנות טובה בזמן קצר. לעומת זאת, להביא אותו לדרגת מיומנות גבוהה בהתקפה, זה לוקח הרבה זמן. זה כבר סיפור אחר, ברור, ברור. בוא ברשותך, פרופסור אלון קדיש, אנא יישאר על הקו. אני רוצה לעבור לעד השני, והוא אבשלום וילן. שלום לך, אבשלום. בוקר טוב. בוקר אור. תרשה לי להציג אותך למאזינים. אבשלום וילן הוא חבר כנסת לשעבר ממרץ, בן קיבוץ נגבה. אביו קובה פיקד על המקום אחרי הארגו של יצחק דובנו. ואנחנו שומעים כאן, כמובן, שפרופסור אלון קדיש ייתן לנו את את התיאור הסכמטי היבש, אבל אנחנו יודעים שב-12 ביולי
אנחנו מדברים עכשיו על ממש 70 שנה. הייתה חלוקת רימונים, רימוני יד אני מתכוון, לא רימוני סוכות, בנגבה. בשביל מה היא הייתה, אבשלום וילן? תראה, קודם כל, כמה דברים קצרים לפתיחה. בבקשה. נגבה עלתה ב-12 ביולי 39 על הקרקע, ורצה הגורל שב-12 ביולי 48, 9 שנים אחרי, נערך באמת הקרב המכריע. עכשיו, מבלי להיכנס ליותר מדי פרטי היסטוריה, צריך לזכור שהמצרים ישבו על הכביש אשקלון, אז מגדל, קריית גת של אותה קיימת, חברון בעצם עד רמת רחל, וניתקו את כל הנגב במדינת ישראל. ונגבה ישבה גם על הקיר השני של אשקלון, צומת קסטינה, צומת מסמיע, בואכה מושבות תל אביב. כלומר, היא ישבה בין שני הכבישים האלה, ולכן מבחינת הצבא המצרי, היא הייתה נקודה אסטרטגית. היא הייתה הכרח עכשיו, לא יגונה, מה שנקרא. עכשיו, מה שקרה, שבעצם בקרב הגדול העיקרי של 12 ביולי, ההוראה הייתה בעצם שאתם נלחמים עד הסוף, עד הכדור האחרון, ובעצם לפי מה שאבי סיפר לא פעם ולא פעמיים, אני נולדתי גם רק אחרי המלחמה, 3 שנים אחרי, ובעצם ההוראה שניתנה הייתה, שאנחנו נלחמים עד הכדור האחרון, ואם המצרים כובשים את נגבה, כאן תהיה מצדה שנייה. אז לפני שנתקדם, אני רוצה לקרוא לך מכתב שקיבלתי מחבר הקיבוץ שלך, מאיר מינדל, שהוא היסטוריון וקומפוזיטור, וחתן פרס ראש הממשלה לקומפוזיציה, הכל. והוא כותב לי ככה, הוא כותב לי ככה, על אבא שלך, זיכרונו לברכה, הוא כותב, בבוקר הודיעו לו לקובה, לאבא שלך, כי יצחק דובנו, יואב היה הכינוי שלו, נהרג. הוא נהרג בהתקפת אוויר מצרית, וקוראים לו לתפוס פיקוד, לא לקובה, קוראים לתפוס פיקוד על קיבוצו. וקובה מספר, דבר ראשון נסעתי לגבעת ברנר ונתתי נשיקה לרחל אשתי שהייתה בהיריון. דבר שני, התייצבתי במחנה רמה ברחובות בפני המחת שמעון אבידן. דפקתי בדלת החמל ונכנסתי. החדר היה אפלולי ועל הקירות מפות של כל הדרום. ברכתי את שמעון והוא ברחני במנוד ראש. הסתררה שתיקה. אנו מכירים שנים. שנינו ניהלנו סמינרים של השומר הצעיר. שנינו חברים טובים. שנינו שמאלנים. אך אתה הוא מחת ואני בקושי מאז. מפקד האזור. עמדנו כך דקה, שתיים בשתיקה, לפתע ניגש אליי שמעון, תפס את המרפק שלי ואמר, קובה, עד האיש האחרון, עד הכדור האחרון, פניו לא נאו ולא זהו. ניסיתי להפיג את האווירה החמורה בבדיחה מלודג' עיר הולדתי, הוא נשאר חמור סבר ופניו קשים. יצאתי ונסעתי מיד לקיבוץ להרים את המורל השפוף מאוד בעקבות מותו של יצחק דומנו. אתה יכול טיפה להרחיב כאן? בבקשה, אבשלום וילן. קודם כל, יצחק דובנו הוא יואב, ששמו צודק יואב, מועצה אזורית יואב, היה אחד מששת המפקדים הבכירים של ההגנה, של הפלמ"ח. והוא בעקבות הקרבות של בן גוריון, באותה תקופה עם צמרת הפלמ"ח. הוא לא בעצם, כל כך אהב אותו, בוא נאמר כך. כן, והוא חזר לנגבה וארגן את ההגנה. הוא בעצם היה היחידי שהיה לו ניסיון צבאי, כל השאר היו אזרחים שהפכו במהירות למגינים, ולכן זה שהוא נהרג בהפצצה המצרית הראשונה, כמדומני ב-18 למאי, נתן מכה מורלית מאוד מאוד קשה לאנשים, שהם הרגישו בעצם שהם נשארו יתומים, בלי האיש היחידי שבאמת הבין מערכה צבאית מהי. ולכן אותו הפגישה שאתה מספר בין אבי לשמעון אבידן, הוא בעצם אמר לו, תפוס את הפיקוד, תארגן את האנשים, ואתם עומדים על כדור האחרון. ניסה להתווכח, מה שלא הקראת, הוא ניסה להתווכח, מה זה הכדור האחרון? תן לנו עוד כמה כדורים, לא יצא עם הרבה, אבל בגדול בוא נחזור למה זה אמר ב-12 ביולי. יש עדות מהאימא של אשתי, שהייתה בת 28, והייתה קשרית בתעלות, והיא בת בודדה להורים מצ'ילה, קיבלה ערב הקרב ה-12 ביולי רימון, ואמרו לה, אם המצרים פה, אנחנו כולנו מתאבדים. הסתכלה על הרימון כל הלילה, רעדה מפחד, ואמרה, מה אני רגע, פה? רגע, זה ממש אפקט מצדה.
ובצירוש שופט מצדה, בגיל לך סיפור שני, לקראת שעות אחר הצהריים של 12 ביולי, כאשר הייתה ידיעה, תחושה שהמצרים בכיוון גבעה 113, לקראת עמדות 3-4, מצליחים לפרוץ, היו בבונקר הפיקוד כ-20 פצועים, ואז אבי הלך ואמר להם, כל מי שיכול לחוס בנשק, לרוץ עכשיו לעמדות 3-4, אם נעצור את המצרים, נוכל בערב להביא אמבולנסים ולהוציא אתכם, אם לא, אנחנו כולנו הולכים. וכאשר אני ראיינתי אותו פעם לספר, בעקבות הספר שהוא כתב, האם באמת התכוונתם למה שנקרא תסמונת מצדה או סיפור מצדה? הוא אומר, תשמע, היה ברור לנו דבר אחד, שבינינו ובין תל אביב אין כלום. וההוראה שאנחנו קיבלנו, צריך להבין גם ששימון אבידן, הוא גבעתי, שמו חטיבת גבעתי, זה היה השם המחתרתי שלו. שימון קוך. היה, כן, אבל הוא גבעתי, זה היה השם כמו שהיה יואב, שם הקוד שלו במסגרות הצבאיות. בוודאי. הוא בעצם היה דמות מיתולוגית עבורם, והם באמת התכוונו. עכשיו צריך להבין משהו שהוא מאוד מאוד בסיסי. מה זה לא בעיה להגן, ללמד חיילים הגנה? כל הכבוד, תרשה לי פה לחלוק קצת מניסיוני. בבקשה, תחלוק. על פרופסור קדיש. פרופסור קדיש, כן. לוקחים חברי קיבוץ, בני 32-42, בלי שום ניסיון קרבי, לאולי לימוד של להחזיק נשק, וביום אחד, ב-12 ביולי בלבד, לפי עדויות הקצין המצרי שפיקד על הקרב, 4,000 פקזים נופלים על שטח שהוא ב-60 דונם. מהאוויר, מארטילריה שישבה באזור פסילדו של היום, מטנקים, ובנוסף לכך הסתערויות של חיר עם טנקים לקהל כמה וכמה פעמים. מולם עומדים אנשים חסרי ניסיון צבאי, שבעצם יודעים, קיבלו הוראה, אתם עוצרים את המצרים, אחרת תל אביב בסכנה, אחרת כל המדינה הצעירה שזה נולדה בעצם בסכנה קיומית. אני אף יותר מזה, בשעות הצהריים, פקד הצבא המצרי במשטרה כבר דיווח שנקבה נכבשה, היה עשן כבד ויש לאורך כל היום. זאת אומרת הקשר, שהדרך לתל אביב פתוחה. בוודאי, הקשר נותק, השירות הידיעות של ההגנה תפס את התשדורת, הם הביאו את זה אחורה למצרים, ובעצם הגיע למטה הצבא, אז ישראל גלילי קיבל את זה, הביאו את זה הלאה, שבעצם נקבה נכבשה, ומה יהיה. רק בשבע בערב, לאחר שהסתערות המצרים נבלמה, הצליחו אנשי נקבה לתקן את הקשר, והודיעו לשימון אבידן, הוא גבעתי, שבעצם ההתקפה נבלמה, אנחנו מרזיקים את נקבה, ולמחרת הצליחו פונדק, שהיה מגד האזור, הצליח להגיע עם האמבולנסים, לפנות את הפצועים, ובעצם, בוא נגיד לך משהו. תראה, אנחנו כולנו לשפוט היום את קרב נקבה, בעיניים שלנו, אתה יודע, מנקבה יצאו כל הדור השני והשלישי, לא מעט גם לוחמים גדולים. דוגמה, אלוף חיל האוויר בהפלות, גיורא אפשטיין, הוא בן נקבה, ויוסי פלד, שהיה לו פיקוד צפון, התחנך וגדל בנקבה, ועוד רבים רבים וטובים. אני אומר לך במלוא האחריות. אני חושב שכל מי מאיתנו, כל מה שעשינו בצהל הגדול והמסודר, לא משתווה באפס קצהו למה שעשו לוחמי נקבה. ונכון, זה היו חברי הקיבוץ, והיו אנשי גבעתי, וגרעין של הגרעין הראשון של השומר הצעיר מדרום אמריקה, שלאחר מכן הקימו את קיבוץ גש, גם כן ילדים ב-18 ו-20, איזה הכשרה צבאית, באו לנקבה. אז בוא נעבור אם כך לעד הראשון שלנו, ואנה יישאר על הקו ביחד עם פרופסור אלון קדיש, שתגובתו מיד נשמע. אבל לפני כן, בוקר טוב לך ושבת שלום, רחל מרמלשטיין. בוקר טוב. את קיבלת רימון יד כדי להתאבד? לא קיבלתי, כי היה לי ביד הברן, ולא היה לי יד פנויה לקבל את הרימון, וגם לא ידעתי שזה המצב עד כדי כך שבאמת רואים את הסוף. את רוצה להגיד לי שאת ישבת בחפירה והפעלת ברן בריטי? כן, כן. מקלה ברן? עד שתיים הייתי, כן. היית מספר שתיים. קבוצה שלנו, שאנחנו היינו
הנוער ההונגרי שהגיעו כמה חודשים לפני פרוץ המלחמה, וישר להכנות של מילוי שקי חול וחפירת התעלות של כל הקיבוץ. כן. אנחנו היינו קצת מנותקים מההחלטות של הצבא וההגנה, כי אפשר להגיד שבלי כל ניסיון, וקובה בילן היה המדריך שלנו שלימד איך להחזיק בכלל רובה ואיך לפתוח את הרימון, ככה שלא היינו מודעים על כל הנעשה בארץ. אבל רגע, לא היה לך מוזר שאת כילדה, כמה שנים לפני זה, כמעט עומדת בתור לחדרי הגזים באושוויץ, ועכשיו את בחפירה נלחמת במצרים עם ברן? זה לא היה לך משונה? הייתה גאווה, והגאווה כבר התאסף מלפני זה, אחרי השחרור, שהרוסים שחררו אותי בטרזיינשטט, ואחרי כבר קיבלנו איזשהו ביטחון, ורצינו להמשיך את החיים, ולקום מחדש, ולא לשכוח, כי את העבר אי אפשר לשכוח, על מה שאנחנו עברנו, אבל לצעוד קדימה, מה שלא יהיה, צריך לראות את החיים קדימה. ולא היה לנו שום מחשבה, לא ידוע לי, בין 35 חברים שהיינו פה מהנוער, שמישהו חשב על זה שזה הסוף ואנחנו עומדים לפני התאבדות. והסיפורים אחרי המעשה ואחרי המלחמה, שהתחילו לספר כמו את השואה, גם אחרי המלחמה מספרים, וככה נודע שהייתה מצב שבאמת המצב היה כל כך קשה שחשבו על התאבדות כללית. אני מבין, אולי לטובת המאזינים כדאי לציין שיהודי הונגריה היו האחרונים בתור להשמדה, זה לא כלל את יהודי בודפשט, מפני נכון. שהנאצים פשוט לא הספיקו, אבל, אבל הם היו בדרך לאושוויץ, וכחצי מיליון יהודי מיהודי הונגריה, כ-400,000, הושמדו בתוך פחות מ-50 יום. וזה היה אייכמן ואנשיו. משהו מנגן אצלך ברקע, אבל זה לא משנה. בואי כן. תשארי איתנו על הקו, גברת מרמלשטיין, או החברה מרמלשטיין, נקרא לך ככה. כן, מאז קיבוץ. מ-47 חברת קיבוץ. חברת קיבוץ נגבה, כמובן. אני חוזר אליך, פרופסור אלון קדיש, אתה... צריך להיות, אתה היסטוריון צבאי ואתה כמובן בין כל הדוברים, אתה האיש קר הרוח שמכיר את הנתונים. אתה רוצה להגיב על דבריו של אבשלום וילן? כן, בכמה מישורים. מישור אחד הוא, זה מדהים אותי לפעמים עד כמה נשארנו שבועים בתבניות הלשוניות של 48 ומיד אחר כך, בניתוח של סיטואציה צבאית. לכל חייל שהשתתף בקרב, יש פעם ראשונה. השאלה היא, מה דרגת האימון שהוא קיבל עד אז, והאם יש בעברו הצבאי מרכיבים נוספים שעשויים לסייע, מבחינה של מורל, מכל בחינה אחרת. לנקבה היה מזל גדול. המזל הגדול, היה אסונם של יישובים אחרים, שעד שהמלחמה הגיעה לנגבה, היה ברור שעליה להתגונן. זאת אומרת, אם בתחילה לא היה ברור אם הצבא המצרי יפלוש או לא, משום שהממשלה המצרית לא התלהבה מעניין, ולא היה ברור מה המטרה שלו. ואנחנו נשארנו עם הסיסמה של המטרה תל אביב, למרות שכנראה המטרה של הצבא המצרי לא הייתה תל אביב, אלא השתלטות על הנגב. מהשלב של הפלישה ועד הקרב על נגבה, הייתה תקופה שבנגבה, מיום ליום, ככל שהצבא המצרי התקדם, היה ברור יותר ויותר שהם בעין הסערה. שהפלישה תגיע להם ולא משנה לאן היא אמורה להגיע. אתה מתכוון לקיבוץ נגבה. אני מתכוון על נגבה. כן. אגב, אותו דבר לגבי גברעם, אותו דבר לגבי יישובים אחרים. ושם דרגת ההכנה... עלתה מדרגה, בעוד שקודם לכן היו קצת ספקנים לגבי כמה צריך להשקיע ממקורות משקיעים והתכוננות. אתה רומז לקיבוץ ניצנים כמובן.
ניצנים ויד מרדכי הם השלב הראשון. ודאי. והם שילמו מחיר יקר על חוסר ביטחון או חוסר ודאות לגבי עד כמה הם צריכים להקדיש את כל מעייניהם להכנה להתגוננות. בנגבה העניין הזה כבר עבר. נגבה גם חוזקה על ידי שני גרעינים, לא רק אחד, גם יוסף קפלן, שזה הגרעין של החברה מרלשטיין, וגם ההכשרה דרום-אמריקאית, וגם תגבורים נוספים ממחלקות מפיתות של יישובי סביבה, גבעת ברנר ואחרים, במסגרת גבעתי. בנגבה הייתה הערכות שהייתה הערכות אופטימלית, שכוללת גם הערכות נפשית. זאת הייתה ודאות, אין פה הפתעה, אין פה סיכוי שיפתחו עליהם, לא משנה מה הסיבה. זאת נקודה ראשונה. הנקודה השנייה כוללת את ההכשרה הצבאית של האנשים באמצעים המקומיים, אבל הנשק שהוא לא נשק מאוד מאוד מתוחכם. זאת אומרת, את הנשק המסייע היה צריך ללמד את האנשים. צריך לקחת בחשבון, אמר וילן, גברים צעירים, בני 31-32, הם כולם חברי הגנה. הכשרה כלשהי הם קיבלו. יש במשק כאלה שעברו קורסי מפקדים, קיבלו הכשרה יותר חשובה. אבל והייתה תקופה להכין אותם, להכין את שאר חברי הנשק, להפעיל נשק בעמדות הגנה. אבל כפרופסור קדיש, כשאתה מדבר על הנשק המסייע, המקלעים הכבדים היו הבזות, 7.92 מילימטר, והן היו צריכות לעמוד מול טנקים ומול אווירונים ומול ארטילריה. מדובר כאן על, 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 על כוח שתקף במשך חודשיים ולא הצליח. הכוח לא תקף קרקעית חודשיים, הוא תקף קרקעית שני מועדים במשך חודשיים, כן. במשך חודשיים. עכשיו, לגבי כל כלי הנשק הגדולים האלה, הטנקים הם לא היו הטנקים של ימינו. הטנקים היו עודפים מטנקים קלים של הצבא האמריקאי שהועברו לבריטים. אלה טנקים חדירים מאוד, הפלדה שלהם לא עמידה בפני נקל. אז אומנם... נקל זה נשק קל. נשק קל. אומנם זה נראה דבר נוראי, אף אחד לא ראה את הטנקים האלה קודם לכן, אבל היכולת של הטנקים האלה הייתה מאוד מוגבלת. נשק הכי הוא שעמד לרשות המגינים, שכלל בנשק מסייע מרגמות 3 אינץ', מרגמות 2 אינץ', ובעצם את הנשק היעיל ביותר נגד שריון, שזה הפיאט. עכשיו, כן. הפיאט אומנם הצריך הפעלה מטווח מאוד קרוב, כיוון שהוא בסך הכל, הפגע שלו הוא אף על ידי קפיץ. וצריך היה מפעיל בעל... כוח כדי לטעון אותו, כדי נכון. כדי לטעון, כדי לברוח את הקפיץ. כן. אבל היה לו פגז יוצא מן הכלל, של מטען חלול, שחדר כל שריון שהיה אז בארץ ישראל, וממילא, אם הוא פגע מטווח כזה קרוב בטנק, לא נשאר הרבה לטנק לעשות. אז איך אתה מסביר, פרופסור קדיש, שאדם... כל כך מנוסה בקרבות, עוד מגרמניה, איש מלחמה כמו שמעון כוך אבידן, אומר לקובה, הוא בא ואומר לו, עד האיש האחרון, עד הכדור האחרון. עכשיו, זה העניין השני. ברקע לזה, יש גם את הנסיגה של יד מרדכי, וגם את הקנייה של ניצנים. הנפילה של ניצנים אולי יותר רלוונטית, משום שהיא בגזרת האחריות של גבעתי. עכשיו, את האתוס של העמידה עד החייל האחרון, שאנחנו תרגמנו לאתוס מצדה, הוא למעשה עיקרון הגבורה בצבא הסובייטי, בצבא הרוסי, שזה הביא אבא קובנר מהצבא האדום, מהפרטיזנים של הצבא האדום, שאומר, העיקרון הוא לעמוד עד מוות. או המוות שלי, או המוות של האויב. אופציית הנסיגה לא קיימת בכלל. אתה מדבר על הספר של אלכסנדר בק, כמובן. לא, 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 לא. זה הכלל... בכלל. זה הכלל בכלל בצבא האדום. אם תיסע היום לאתרי הנצחה הגדולים של הצבא האדום, בין אם זה בסטלינגרד, להזכיר שבנגבה אימצו את השם נגבגרד, ובין אם זה בלנינגרד, או סנט פטרסבורג, או בקרבות מוסקבה, הגאווה הגדולה היא, אנחנו לא נסוגונו, אנחנו מתנו. זאת אומרת, למות על המשמר, זאת תמצית העמידה, זאת הדוקטרינה. אז בוא נמתין עכשיו ברשותך, פרופסור קדיש, כי אני מאוד רוצה לשמוע את תגובתו של אבשלום וילן. בבקשה. תראה, קודם כל, עם כל הכבוד לניתוח הצבאי, ובחלקו הגדול אני מסכים, אבל יש פה כמה דברים שהם בכלל לא בפרופורציה.
קודם כל נתקן את התעודות. נגבה עברה שתי התקפות גדולות, אבל היו הפגזות לאורך התקופה, לפעמים שבועיות, לפעמים יומיות. עלו אנשים על מוקשים שניסו להגיע, ובסך הכל בקרבות סביב נגבה נפלו 44 אנשים, כאשר בשני הקרבות הכבדים נפלו 12 אנשים. כמה איבדו המצרים בסך הכל? דובר על זה, שאל את קדיש, אני מניח שכמה מאות, תלוי איך מסתכלים. כי אם תוסיף לזה גם את הקרבות במבואותיה של נגבה, על איבדיש, על גבעה 105, כל הקרבות שנהלה חטיבת גבעתי, אז המספר הנפגעים עוד עולה יותר, כן. גם אצלנו וגם בצד השני. כן. אבל להגיד, עם כל הכבוד לפיאט, תשמע, בסופו של דבר, את השני ביוני, יש ויכוח כמעט כמו בספר הטנק שיצא לאחרונה של אסף ענברי, מי הוא האיש בעצם שעצר את הטנק, מבחינת נגבה, יש סיפור אחד, וזה אהרון שניידר, הגיבור המקומי, שיחד עם תמר רבי, זרק את הבוגמולתו והטנק נעצר. זה נכון שיש עוד 3-4 גרסאות אחרות, אבל זה בכלל לא משנה. אנחנו נקבל הרבה תגובות. המיתוס הוא מיתוס, והוא חשוב. עכשיו אגיד עוד משהו, אני לא יודע. אני פעם עמדתי מול טנקים, ולהגיד לי מישהו שזאת חוויה נעימה, זה פחד מוות. גם שיש לך נשק נגד טנקים. אני לא סתם אמרתי מה שאמרתי לך בהתחלה. תראה, אני גם בעברי הצבא יצא לי יותר מפעם, גם יותר מחמש וחמש. מספיק פעמים, לעשות פעולות מה שנקרא מסוכנות, להיכנס די עמוק לארץ אויב. יש הבדל אדיר כאשר עומדת מאחוריך מערכת צבאית שלמה, ואתה יודע שמה שלא יקרה, יש חיל אוויר, יש שריון, יש מדינה, הם בסופו של דבר עשו את הכל כדי להוציא אותך. מה שאתה עומד, שאתה אומר, זה ניסיון צבאי. היו שם חובשת בשם חסיה, שנשארה בעמדות, חד אורית, הבת שלה פונתה עם הילדים, כתבה יומן מרתק שמספר בעצם את כל חוויותיה. רחל סיפרה לך, איזה ניסיון צבאי היה לרחל מרמשטיין. בעצם שאתה משווה את זה על סוג האימון שאנחנו עברנו, אחר מכן בצהל, זה פשוט מרחק של עולם המערב, ולכן צריך להבין שלקחת אנשים שבאו להקים קיבוץ, שבעצם ללא שום ניסיון צבאי ממשי, אולי אלמנטרי, והם עומדים מול צבא סדיר עם כל הכלים שיש לו. אז זה נכון שבנגבה חיילי גבעתי וגרעינים, ה-150 מגנים הללו, בעצם עשו את ההיסטוריה במדינת ישראל, הבינה שזאת נקודה קריטית. אבל אני מדבר מעבר להיסטוריה ומעבר לדברים על ההרגשה של האנשים. ובמובן הזה אני חושב, אגב, את השם נגבה גרד נתן אבא קובנר, על מה שלא מסיפר זה נכון, על משקל כל הפנפלטים הסובייטיים שיוציאו במלחמת העולם השנייה. גם, אתה יודע מה, הנקודה מאוד אקטואלית לימינו אלה. בנגבה היו גם קבוצת אנשים חרדים, מקיבוץ חפץ חיים, שבאו לרבור, והם גם היו באחד הקרבות, התודעה היחידה שאבי קרא להם, עכשיו בעזרת השם רוץ אומר לעמדה, ואחרי זה אמרו, אתה רואה, בגלל שאמרת... אבא שלך אמר ב... הבייה שאמרו, בעזרת השם. הם רדו מפחד ובצדק, באמצע קרב. ואז הוא אמר להם, יאללה חבר'ה, בשבילכם, בעזרת השם רוצו, והם אמרו לו, חבר'ה, אתה רואה, בעצם הצלחנו בגלל שהייסת להגיד את המילים, בעזרת השם. אבי היה איש חילוני גמור כל חייו. כן, אתאיסט הוא היה, אני יודע. אתאיסט מוחלט. עכשיו, בוא נעמוד רגע על המוזרות הזאת, אבשלום וילן. עוד אנחנו מדברים על הקרבות שלפני 70 שנה, אתם חשופים לטילים מרצועת עזה. כל הלילה ירו עליכם. אנחנו... אתם יותר רחוקים, אני יודע. אנחנו קצת יותר רחוקים. לא הרבה, לא הרבה. אבל כן, לא הרבה, אנחנו 14 קילומטר קו אוויר. אבל בוא נגיד ככה, אני באמת חושב שכל השוואה בין מציאות 48 להיום היא ממש ממש לא במקום בגלל העוצמות. אני ראיתי את זה כתבות גדולות השבוע בעיתונות, שמדינת ישראל היא השמינית בעוצמתה הצבאית בעולם. לא יודע אם זה נכון או לא, אבל גם אם במקום ה-15 ה-20, זה עדיין רחוק מאוד ממה שקרה פה ב-48, ואני חושב שבסופו של יום, מה שנאמר על המוטיבציה ועל ההבנה שבעצם אנחנו מגינים על הבית ואין לנו מכאן לאן ללכת, הוא שעשה בעצם את ההבדל מול צבא סדיר. אני אספר לך אולי עוד משהו. אז רגע, לפני שאתה מספר, תרשה לי לעבור לרחל מרמרטשטיין. את עדיין איתנו, אני מקווה.
כן. הייתה, כן. לך, הייתה לך הרגשה שאת עושה היסטוריה? או שאת שאלת את עצמך למה לעזאזל לא ייגרתי לארצות הברית? בשביל מה באתי לארץ ישראל? מה שאלת? היו השאלות האלו, התעוררו, אבל במשך הזמן ידענו שיש לנו רק מטרה אחת, להגיע לפלסטינה, לארץ ישראל, להקים מדינה ליהודים, שלא נשמע הלאה את המילה ג'וד, ג'וד, אנטישמיות, שהרגשנו במשך כל השנים שהיינו בהונגריה. אז היה איזשהו אידיאליזם בכולנו, ורצינו כמובן שפה נקבל שקט ושלווה, מה שהבטיחו גם שאם נגיע לארץ ישראל, לפלסטינה, להקים קיבוץ ולהקים משפחה ורק טוב, ארץ חלב ודבש, והאמנו שזה ככה יהיה. האכזבה הגיעה כמובן אחר כך במשך הקצרה שזה חד שתיים הגיע אלינו המצב המתוח הזה, שכנראה בטוח שאז היו מחשבות כל מיני, האם באמת כדאי פה ומה מחכה לנו פה. ותמיד צריך להיות באמת עם שקט נפשי שאולי אולי פעם הדורות הבאים יגיעו להידברות ובמידה מסוימת גם לשלום. אולי, בואי נקווה, חברה מרמלשטיין. אבל עכשיו אני רוצה לחזור אליך, פרופסור אלון קדיש. השאלה היא זו. אנחנו, כמובן שאלה לא נעימה, הסיפור של קיבוץ ניצנים. קיבוץ ניצנים רכש בכספו נשק שנלקח ממנו לצורכי הסביבה. האם הוא שימש, אני הבנתי מהדברים שלך שהוא שימש דוגמה למה שלא צריך לעשות בקיבוץ נגבה. האם יפלו את קיבוץ ניצנים לרעה בשל נטיות פוליטיות, שעלו קיבוץ נגבה שייך לקיבוץ הארצי, לשומר הצעיר? מה דעתך? למיטב ידיעתי לא. זאת אומרת, קודם כל, מבחינה של בעלות על נשק, את הנשק של הטס ניתן היה לרחוש, היה מחירון ואפשר היה להזמין. השאלה בכל קיבוץ הייתה כמה הוא רוצה להקדיש ממקורותיו הוא לצורך רכש של דבר שפריט שאינו אמצעי ייצור ואינו רווחת החבר. ברור. בשלבים המוקדמים של המלחמה, כשיש עוד ספק לגבי מה הולך להתאבות, ההנחה הייתה שיקבלו את הסיוע מארגון ההגנה שהופך להיות לצהל ולא לסמוך על עצמם. יש יישובים פרנואידים יותר ויש פחות, וכמו שאמרתי קודם, מזלה של נגבה היה שעברו כמה שבועות עד שהגיע השלב המכריע, ובמשך הזמן הזה ההכרה התחדדה. הדבר הנוסף הוא שלגבי ניצנים, כמקובל באותו זמן, כאשר חשו שאין להם מספיק, הפעילו את המערכת הפוליטית, ומשה קול, שהאיש העובד הציוני, הלך ודרש מבן גוריון תוספת נשק, והושאו להם תוספת נשק, אלא שהנשק הזה לא הגיע בזמן. זאת אומרת, הוא הגיע עד למטה המקומי של גבעתי, זאת אומרת, עד באר טוביה, אבל משם לא הספיקו להביא אותו לקיבוץ. אני גם לא משוכנע שזה היה עוזר מאוד, בגלל שאני לא יודע אם בקיבוץ היה מישהו שידע להפעיל מרגמה של 3 אינץ'. כן, אבל מדוע יצחק פונדק, שבשלהי חייו קיבל דרגת אלוף, וזה היכה כל השנים על חטא בעניין ניצנים? משום שהדרישה מניצנים, שבאה מהאסכולה הסובייטית, לא הייתה דרישה למשל מיד מרדכי, שהייתה בשטח האחריות של חטיבת הדגל. זאת אומרת, לאבא קובנר הייתה תפיסה מאוד מאוד ברורה מה חובתו של המגן, שלא הייתה כללית בארץ. בארץ היו יישובים נוספים שפינו או שפונו מהם אנשים, לא באו להם בטענה דומה
של של שהם החביבו, שהם לא עמדו במשימה. אתה מדבר על האיגרת המפורסמת של אבא קובנר, הדף הקרבי, כן. שבו הוא נוזף באנשי ניצנים, ועד היום זה מקום. אפילו יותר מזה. יותר מנוזף. אבל כך תרגם את זה לרוסית, ויש לך טקסט של הצבא האדום, שהוא טקסט סטנדרטי לגמרי. במילים אחרות הוא לא עשה את זה על רקע פוליטי, מפני ש... לא, אני לא חושב, אני חושב שהם... אין הבדל מהותי מבחינה של מיקומם בתוך המערכת הפוליטית, הם לא מפאי, וגם אנשי יד מרדכי הם לא מפאי. בסדר, אז בוא נעבור אליך, אבשלום וילן. זה כמעט שלב השאלה הזהה. אמור לי בטובך, האם אתה חושב ש... כמובן שלפני נגבה עמדה דוגמת ניצנים, אבל הייתה שמה, אתה כמובן גם לא מקבל את זה, שהייתה שמה אפליה פוליטית. קודם כל, הפעם אני מסכים עם כל דבריו של פרופסור קדיש, וצריך להבין בנגבה עוד כמה דברים. נגבה מ-39, שהיא עלתה על הקרקע, התחילה לרכוש נשק, היא ידעה שהכפרים מסביב, עיראק סרידן ובית אפרה ואיבדיס וג'וליס, בעצם הייתה מוקפת כמעט מכולה כפרים ערביים, והיא ידעה שבתור יישוב מבודד מוקף, שנמצא גם טופוגרפית נמוך לא בשביל אחרים, אם היא לא תהיה מוכנה להתגונן, היא לא תוכל לשמור על עצמה. ולכן מהתחלה קנו נשק, גנבו נשק מהבסיסים הבריטים שהיו באזור, המודעות לאיסוף נשק הייתה מאוד גדולה. דבר שני, באמת צריך להבין שלפי דעתי, אם מסתכלים בראייה היסטורית, מה שלא אמר פרופסור קדיש, ויכול לצויה חלק מהשלבים ההתחלתיים של המלחמה, פונדק לקח את מקרה, יצחק פונדק לקח כן. את מקרה ניצני באופן אישי, הוא בעצמו גם אמר בזמנו שהוא ראה בזה כישלון, שהוא העריך שאם הוא היה מעריך את בעיית הקרב יותר מוקדם, מזרים לשם כוחות מגבעתי, עוד קודם לכן, ייתכן והיו מצליחים למנוע את התוצאה. ואם זאת, תראה, כל הוויכוח הזה, זה הכל, אני לא רוצה לבקר כאן את שזה סופר שרצה קצת למכור ספרים, ולקח את זה סיפור שאין לו סימוכים היסטוריים, והפך את זה לסיפור כאין מיתוס ניצנים, אבל אני אומר דבר אחד, ניצנים שילמה מחיר נורא, מבחינת ההרוגים באותו קרב, ונעשה להם עוול היסטורי. עכשיו, אני שאלתי במטבי, תגיד, למה כל ההקשנות הזאת הייתה לגבי ניצנים? אז אמר פרופסור קדיש שזה הנימוקים הסובייטיים, אבל היה נימוק מאוד ישראלי. התחושה, מה שאבי אמר כל הזמן, של אם אנחנו לא עוצרים את המצרים, זה בעצם סוף הסיפור, ובין ניצנים ונגבה לתל אביב, בעצם אין להם בעיה להחריב את המדינה. לכן הייתה תחושה של, אומר, אתם לא תבינו את זה היום, אבל זאת הייתה הרגשה של כולנו. אבל בוא נגיד לך, זה לא רק סיפור של מפאי, מפם, הליברלים, העובד הציוני. אתה יודע שממשלת ישראל, לאחר גמר מלחמת השחרור, נתנה את אות הקוממיות לכל היישובים שעמדו במערכה. מי לא קיבל אותו? אותם יישובים שהלכו לשבי. יישובי גוש עציון, ניצנים וכולי. היום שאתה חושב על זה, זה הרי דבר מטורף. האנשים באמת שם לחמו עד הכדור האחרון, עשרות הרוגים בכל יישוב, ובסופו של דבר, בלי תחמושת, בלי כלום נפלו בשבי, והמדינה אומרת למחרי שחזרתם, בעצם ציפינו ממכם ליותר. רק אחרי ששת הימים, כאשר המפד"ל עלתה בממשלה, גוש עציון, שלה, הם העבירו את התיקון, של העוול היסטורי, וכל היישובים קיבלו את נס הקוממיות. כן, בסדר. להסביר, מה שאני רוצה להגיד בנקודה הזאת, שבעצם ב-48, ואפילו כמה שנים אחרי זה, כל ההתייחסות לנפילה בשבי, הייתה עזויה לחלוטין במונחים של היום. אז זה מה שהם הבינו, אבל לפחות תקנו את העוול, ואני חושב שאין היום אחד שלא יגיד, שמקומם של ניצנים, ושל אנשי גוש עציון וכל האחרים שנאלצו ליפול בשבי, כן. הוא לא בכותל המזרח שלהם. אבשלום וילן, אני חייב לשאול אותך את השאלה הזאת. אתה לא חבר כנסת לשעבר, אתה איש שמאל מובהק, מרץ וכל היתר, ואתם הייתם במרכזם של כפרים ערביים עוינים, עובדה שאתם דאגתם לנשק. לא האמנתם להם. איך אתם עומדים בין מלחמת המעמדות המפורסמת של הקיבוץ הארצי מול קיום לאומי? איך אתם מסתדרים עם זה?
קודם כל, יש פה תמונה היסטורית מרתקת אצלנו. חג ה-1 במאי 1940, 41, עם סיסמה גדולה, פועלי כל העולם התאחדו, והמוכתרים מכל כפרי הסביבה באים יחד עם חברי הקיבוץ לחוג את ה-1 במאי חג הפועלים. איך ותיקי נגבה הסתדרו? אני חושב שלא הייתה להם בעיה. הרעיון היה שבעצם היסוד הכלכלי מעמדי הוא שמאחד את כל בני האדם באשר הם, ובנוסף לכך הם חיברו את זה ליסוד הלאומי, ופה הם הבינו מצוין שבלי הקמת מדינה יהודית, אנחנו לא נצליח להגשים את ההגדרה העצמית של העם היהודי, ולכן הם ראו את עצמם כחיילים בשירות שני הרעיונות האלה במידה שווה. ולכן הם אגרו נשק, והם קנו נשק לפני אוכל, כי הבינו שביום שנצטרך להתגונן, לא יהיה מישהו שיעזור לנו זולת עצמנו. ולכן הם חיו את זה בשלום. עם הפרדוקס הזה, כן. עם הפרדוקס, גם לאחר מכן, אנשי נגבה המשיכו להאמין, גם בשלום, גם ביכולת של צדק חברתי, וכבר לא מלחמת מעמדות, אבל חלוקה יותר צודקת של העושר הלאומי, מבחינה הזאת, כמו אני חושב, רובה של האוכלוסייה הישראלית אז, ואני חושב שמבחינה הזאת הם היו שלמים עם עצמם, ואני רוצה להלחמה, בסופו של יום חיו חיים מלאים אמיתיים. אבל השאלה שלי, אבשלום וילן, איך אתה רואה את הדברים האלה היום? כחבר כנסת לשעבר, כאיש מבוגר, כממשיך דרכו של קובה, אביך, זיכרונו לברכה. אני חושב שהעולם השתנה, אבל הרעיונות הבסיסיים שוותיקי נגבה הביאו אותם, של הקמת, איך אבי תמיד אומר, לא משנה מהעיקר, כך שתשמרו על הנקודה. ונגבה היום היא לא רק נקודה, היא קיבוץ פורח, עם הרבה מאוד צעירים שחוזרים אליו, עם תשתית כלכלית טובה, ובסך הכל, אנחנו היום כמעט מרכז הארץ, אז היינו הנקודה הדרומית ביותר. כן. אני חושב שמה שהם תמיד אמרו, שבגדול שבחלומותיהם, הם לא האמינו שזה מה שיקרה. ולכן אני חושב שאם אתה שואלתי במובן של נגבה, את באמת מרבית החלומות התגשמו. אם אתה שואלתי במובן של מדינת ישראל, זה כבר ויכוח אחר לגמרי, בוא לא נגלוש עליו עכשיו, אבל אין ספק שכל הרעיון של צדק חברתי, וכל מה שתקל בעולם כולו, מאמריקה ודרך אירופה, נמצא במגננה, אבל אני מניח שיחזור גם יום שבו מרבית האנשים לרעיונות האלה של הצדק החברתי והאחווה בין העמים יחזרו בגדול. זה יהיה בימי חיינו? אני מאמין שכן, אני כל חיי מאמין לזה. אני רוצה להגיד לך משהו, כאשר החתם הסכם השלום מצרים, הגיעה בקשה לנגבה שצריכה להגן המשלחת מצרית, כי הם רוצים לבדוק מקומות שבהם אפשר יהיה להקים אנדרטאות לזכר החללים המצרים. בסופו של דבר, כן, נכון, בגשר הדלום וליד חמי יואב שתי אנדרטאות. והיה ויכוח מעניין מאוד בנגבה, לקבל אותם, לא לקבל אותם. ורוב מאוד גדול יחיו לקבל, והם באו, והיה סוג של התפייסות. ואני פעם הייתי במשלחת ב-80, נפגשתי עם הנשיא סעדת במצרים, בסוף הפגישה, אמרתי לו, תראה, אני בא מנגבה, איפה שכל חבריך אומר, אני אז לא לחמתי בנגבה, אבל גם על הגדולציה, וכל החבורה שלאחר מכן עשתה את המהפכה במצרים, את מהפכת הקצינים, הייתה שם. בכיס פלוג'ה. כן, והוא הכיר את כל הסיפורים היטב. בוודאי. אז אמרתי לו, תראה, אנחנו יושבים פה, אני בן למגיני נגבה, שלחמו בכם, כל חבריך הקיפו אותנו, ניסו להתקוף אותנו, להרוג אותנו, ואנחנו יושבים פה, מדברים שלום, והיה לאחר הסכם השלום מצרים. מישהו הזה מין שזה יקרה? לא. אבל אני חושב שבסופו של יום, אם בעצם פועלים בגאון בתבונה, אז אפשר יהיה להגיע, ייקח אולי קצת זמן, אבל חייבים להמשיך להאמין שזה אפשרי, כי מה בסופו של דבר האלטרנטיבה? אז בוא אמתין איתנו על הקו, אנחנו לקראת סיום. רחל מרמלשטיין, כן. במשפט אחד, מה היית רוצה שאנחנו נזכור מהשידור הזה? יש הרבה מאוד מאזינים עכשיו. מה היית מבקשת שהם ילמדו מהשידור הזה? במשפט אחד. שלהיות אופטימיים ולקוות שאי פעם, אולי בקרוב, עם הידברות נפיק את השלום. וניתן לדור הבאים
עתיד מפואר יותר מה שעד היום היה. רחל מרמלשטיין, חברת קיבוץ נגבה, אני מאחל לך הרבה בריאות ואריכות ימים. תודה רבה. פרופסור אלון קדיש, מה היית מבקש שנלמד מהשידור הזה? במשפט שניים. דבר אחד שאפשר ללמוד את השאלה של הערך היחסי של עובדות, כאשר עובדות מתנגשות עם סיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, עם אידיאולוגיות או עם אמונות, לעובדות אין הרבה סיכוי בוויכוח הזה. העניין הנוסף הוא, שבו אני מאוד פסיבי, הוא לגבי השפעה של המחקר ההיסטורי על המסקנות שאנחנו לכאורה גוזרים מההיסטוריה. אני רואה שהמחקר ההיסטורי הופך עם השנים להיות פחות ופחות רלוונטי בוויכוחים האלה. ולכן אני מאוד פסימי לגבי תוחלת של כל העבודה הזאת. ברור. תודה רבה לך, פרופ' אלון קדיש. מילים אחרונות שלך, שני משפטים. אבשלום וילן. תודה. אני אגיד לך משפט אחד. מניסיוני כבן נגבה, מניסיוני בשירותי הצבאי, למדתי דבר אחד. בסופו של יום, את המלחמות, אני גם הרבה פחות פסימי למה שאמר אלון לגבי המחקרים ההיסטוריים, מלחמות מכריעים החיילים הנמצאים בשטח. המוטיבציה, והם מוכנים לתת את עצמם. זה בדיוק מה שקרה. חברי נגבה הפשוטים, עם שער ה... כל מי שלחם פה, הם בעצם שהכריעו את גורל המלחמה. אני טוען שאותו דבר היה גם במלחמת יום כיפור. כבודם של הגנרלים, המפקדים, תמיד בכבודו, תמיד מונח וראוי, אבל באמת, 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 החיילים הפשוטים, הלוחמים, אלה שמסתערים, אלה שמגינים, הם בסופו של דבר שמנצחים את הקרבות. בדברים האלה אנחנו נסתפק. תודה רבה לך, אבשלום וילן. כרגיל במשדרנו, לא על הכל הספקנו לעבור, אבל אם הצלחנו להעלות את זכר קרבות נגבה, הקשנותם של הלוחמים והקרבתם, דיינו. נגבה לא נפלה. הביאו לשידור יגאל בוטון וחדוה אלמוג. נתב השידור...